נאום המלך. וזה נאום שנכתב... בקול רם. נאום שנכתב היום לרגל המסיבה. בקול רם. נאום. סרטן. סרטן. מי אתה? מי את? אוקיי. מי אתה? ולאן? אני ענת. ואתה טפיל. אין כאן עסקה ואין כאן דיל. רוח מן הון כוזוקו. לא ניתן לך כאן שום זכות. באת, ביקרת, ראית ואולי נהנית. ואנחנו פה נגלה אותך לאנטרקטיקה. בחרת בשדיים, אבל נוציא לך את העיניים. בגללך הכרתי מה זו כימותרפיה, הקרנות, ואני מודיעה לך כאן ועכשיו אין כאן הנחות. זה זמן טוב לברוח, כדאי לך עכשיו, אחרת תיכנס בך בכל הכוח. וזה הפאנץ'. כוח צ'וקצ'יל הוא כוח מנצח. מכאן אנחנו הולכים לכבוש את הירח.